שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני אסטרולוג התפתחותי. זה המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין השביעי ל-14 במרץ 2020. אז הנה אנחנו ככה במרכזה של הסערה, מרכזו של הזמן, אולי המבעית ביותר שהיה לנו ב-40 שנה האחרונות. באמת, רמות החרדה והפחד של כולנו הגיעו לרמות חדשות. שלום ג'ורג'יה. כן, גם את מפחד לקבל קורונה? ג'ורג'יה אמיצה, היא טסה בסוף השבוע לכינוס במדריד, היא עכשיו בבידוד פה בבית, ואנחנו מקווים שאנחנו בסדר. לא, סתם. אז ברוך השם כולנו בריאים, ואני מקווה שגם אתם. אם אתם בבידוד, אז זמן מצוין לעשות את כל מה שתמיד רציתם לעשות ולא הספקתם ולא לכם זמן. יאללה, נתנו לכם ברייק. זה דבר אחד. דבר שני, הדעה שלי האישית, הלא רפואית, הלא אסטרולוגית, כאדם אישי, מהידע הכללי שלי בלבד, אל תיקחו אותי כמשהו מוסמך. כפי שאתם יודעות ויודעים, אני צריכה לטוס בסוף החודש. בינתיים החברות ביטלו את כל הטיסות, אבל אני מאמין, שושי, אני מצלם, אבל אני מאמין שבעצם הדברים יסתדרו עד סוף החודש ואני אצליח לטוס. ככה שאני עדיין ממשיך עם התוכניות שלי. כמו שאתם רואים, הבת שלי פה איתי. בואו נדבר על השבוע שבא אלינו, שבוע שבו מרקורי יוצא מנסיגה. שבוע שבו אנחנו נרגיש את הדברים זזים קדימה יותר מהר, אנחנו קצת נתעורר מהבועה הזאת שאנחנו היינו בה, והגיע הזמן רבק האביב בפתח. בואו נדבר ככה, יום ראשון, השמש צמודה לנפטון, אנחנו בעצם חווים את השיא של הזמן הזה שדיברתי עליו, של רצון בבריחה, רצון בלישון, רצון בחופש, רצון במנוחה, וחרדות וטעויות ופחדים וגם הרבה רגישות ויצירתיות. וזה זמן שמבחינה אסטרולוגית גם היה טוב במיוחד להתפשטות של מחלות. והנה השיא הזה מיום ראשון מאחורינו. הבלבול עדיין יכול להיות גדול, אל תיכסו על עצמכם שאתם פחות שקדניים או לא לטפס שם או מסודרים. את על המטוס, צ'וצ'י, את הורסת את המטוס. תזיזי את המטוס, את ישבת על המטוס, קוש קוש. אני מצטערת, פשוט חובה הורית פה לא להרוס מטוסים, אה? איך שהגיעו אחרי 6 חודשים שהיו תקועים בדואר ישראל. הספרים שלך, נכון. אז השמש צמודה לנפטון ביום ראשון. כמו כן, כוכב מערכות היחסים והכסף נצמד לאורנוס, כוכב השינויים, כלומר ונוס נצמד לאורנוס. זה זמן של שינויים, חידושים במערכות יחסים. היי, יפה שלי, מה העניינים? את רוצה להגיד שלום לאנשים? איי, את מתוקה. ולכן במערכות יחסים ועבודה זה זמן לחידושים, זה זמן ללכת קדימה, אבל זה לא זמן לנענע את הספינה יותר מדי אם אתם לא הייתם מעוניינים שהדבר הזה ישתנה. וזה מה שיש לנו ליום ראשון. יום ראשון הוא טוב לעבודה, עם כל השכחה, עם כל הבלבול. עדיין יום טוב לדחוף בו קדימה. התשיעי לחודש זה השיא האנרגטי שדיברתי עליו בשבוע שעבר. בבקשה. זה השיא האנרגטי שדיברתי עליו בשבוע שעבר. בואי נעשה לך מקום לידי. בבקשה. אני מצטערת פה כל השינויים, אבל ככה זה כשיש ילדים, נכון? אז התשיעי לחודש סופרמון, אנחנו נרגיש את האנרגיות מתגברות עד התשיעי, ובתשיעי עצמו ומהעשירי ככה תחול ירידה. הירח הזה הוא ירח מלא שמסמל את כל מה שדיברתי עליו בחודש האחרון. כל האנרגיה המאוד מבלבלת הזאת, המאוד לא בטוחה הזאת,
המאוד לא קשורה לחיים הרגילים, הבטוחים והיציבים שאנחנו למדנו להכיר. וזה זמן באמת לתת, למרות הכל, למעשים, ליצרים, לרצונות, לשאיפות, לחלומות, לידע הגבוה שלנו לקבל ביטוי, למרות הפחד, לאהבה שלנו לקבל ביטוי, למרות הפחד, לקרבה ולקהילתיות שלנו לקבל ביטוי, למרות החששות, כמובן, אל תגידו, אחרי זה בועז אמר לי, הלכת לקהילה, קהילתיות, התקהלות, ואני קיבלתי קורונה וירוס, חס וחלילה. אז תשמרו על עצמכם בריאים, אבל באמת לתת חשיבות לקהילתיות, למשפחה, לחברים, ללהיות ביחד, לליצור, לרוחניות, לתקסים, לטבע. הדברים האלה יכולים למלא אתכם עכשיו. מאוד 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 מאוד. זה ירח שבא לחמם אחרי כל הקור הזה, ואנחנו מקווים שמהשיא הזה בעצם אנחנו נתחיל להרגיש הקלה. ביום השלישי, העשירי לחודש, מרקורי סוף כל סוף נעצר ויתחיל לזוז קדימה. כן! ואנחנו יוצאים מהנסיגה הזאת, מתחילים לקחת דברים קדימה, במובנים של עבודה, במובנים של דברים שצריכים להיות יותר אסטרטגיים. וזה יום מצוין לא לוותר לעצמכם, למרות היותו של מרקורי בעצירה מוחלטת, וזה אומר שלתת ערך מיוחד, לדאוג שיבינו אתכם כראוי, שאתם מבינים את מה שאומרים לכם כראוי, שכל פרט קטן מכוסה. למרות שזה יום קשה מבחינה תקשורתית, כפי שאמרתי, הוא גם טוב לעבודה, ואם נחתמים חוזים ביום הזה או משהו כזה, זה יכול להיות מאוד, מאוד טוב דווקא. יום חמישי, רביעי, יום טוב, יום טוב ליהנות בו, אבל לא להגזים, ויום חמישי יכול להיות קצת מתוח, יותר לשים לב לסבלנות שלכם עם אחרים, כך גם יום שישי. חירון יעמוד במיוק במרובה לדרקונים, זה זמן עם המון רגישות שצריך להתייחס בו לפצעים יותר מהכל אם רוצים לקבל פה ריפוי, באומץ ובאהבה. ושבת היא כיפית של שבת, ממש כיפית של שבת. גם את יכולה, צ'וצ'י, אבל אל תזיזי את זה. יום שבת כיף בשביל לצאת החוצה, כיף בשביל לטייל, כיף בשביל לעשות התעמלות, יום עם המון אנרגיות, תעשו את זה. אני מגיע לאמסטרדם בשבוע הראשון של אפריל, שלושה שבועות אחרי זה בדרום מערב ארצות הברית, אפשר לקבוע איתי פגישות, אפשר לבוא ללמוד, וזה במחירים מיוחדים, ואני אשמח לשמוע מכם גם לייעוצים בארץ, לקורסים ושיעורים פרטיים. תודה שאתם מקשיבות, תודה שאתם משתפות. כאן ניה, בועז, אומר לכם להתראות יחד עם בבית עלייה, תגידי להם להתראות, צ'וצ'י. להתראות. ביי. שיהיה לכם שבוע מצוין, שנקרא הרבה ונשגשג. כן, הנה, אני מסיים, הנה, אני עכשיו ממש מסיים.